ללמוד NLP. אוקיי, ו? והתחלתי ללמוד את זה ככלי תקשורת. דרך אגב, כשתסיימי ללמוד NLP, תביני שפה המציאו את ה-NLP. אז זהו, עכשיו אני מוצא דברים מאוד דומים, כאילו... כי פה מסביר לך איך המוח עובד, זה מסביר לך את כל המבנה של המוח, כאילו כל היחס של המחשבות. אבל אם את תביני את זה, קודם כל את לא תצטרכי NLP, אבל אם תרצי לשכנע מישהו, את יודעת בדיוק איך הוא חושב, את יודעת בדיוק איזה מילה להגיד, איזה מילה הוא אמר, באיזה מילה להשתמש, איך, מה שתרצי תדעי לעשות. אבל בואי תמשיכי, אוקיי. אבל בינתיים מה שאני חוויתי, בגלל זה גם לקחתי קצת הפסקה ולבוא, זה שיש סתירה. אוקיי, מה לדוגמה? הסתירה היא יותר ברמה, כשאתה יורד לרמת התוכן ואתה מתחיל לפרט מושגים באמת ועובד על קישורים נוירולוגיים, אז זה באמת מסתדר, על קישורים כאילו של מילה ומה המשמעות של כל דבר עבורך ו... איפה? מה זאת אומרת שאתה יורד? שהבן אדם יורד או פה? כשאתה מתייחס לרמת התוכן... מי זה אתה? אתה. אתה עושה עבודה עם אנשים. לא אני, אתה. כשאתה עובד עם אנשים, אתה מתייחס לרמת התוכן, אז באמת אפשר, אני יכולה לעשות... אני דרך אגב גם למדתי NLP דרך אגב. כן? כן. וברמת הרעיון. וזה לא מנוגד בכלל. אוקיי, ברמת הרעיון. יש משהו ב-NLP שאני לומד, שזה, אתה יודע, כל מורה לקח את זה לאן שהוא רוצה. אז המורה שלי לקח את זה להצלחה. NLP כשיטת טיפול. אוקיי, אוקיי. וכאילו, ההתחלה של הקורס הוא קורס העצמה אישית, שמתייחס ל... בשיטת NLP. כן, שצריך לקבוע מטרות, ו... להמחיש אותם יותר, סלם, ביזווי, וכאילו להתייחס אליהם כל מיני שיטות. הכל אמת לאמיתה, אני מסכים עם הכל. כן, אבל... כל מה שאני אומר פה. אז אני באה מפה, ואני התחילה לחשוב למה לקבוע מטרות, כאילו... אבל זה לא... כל מטרה היא מקור לסבל, כאילו, אתה מבין? אתה מבין את הסתירה? לא? סתירה... מי יכול להבין כזאת סתירה? זה בית הסתירה שלך. עכשיו בואי נתחיל מההתחלה. אוקיי, זה מה שרצית להגיד. חיים קשים, נכון? עכשיו בואי נסביר לך למה הם קשים. ושהם עוד יותר קשים. עכשיו תקשיב, בואי נתחיל מההתחלה. NLP זאת תיאוריה. תיאוריה שמסבירה איך עובד המחשבות. בסדר? איך עובד המוח, ההתנהגות וכו' וכו'. בסדר? זה שיטת תכנות מחשבתי. זה הסיפור. עכשיו, עד כאן זה תיאוריה. שאו שהיא נכונה או שהיא לא נכונה, אני אומר שהיא נכונה... רק יותר. כי אם אני אגיד נכונה, אז זה סך הכל. אני אומר יותר, ואז בעצם שללתי. מה זאת האסטרטגיה? לא. עכשיו עשיתי לך NLP. ראיתי חוות עליך? לא. אמרתי לך, ה-NLP היא שיטה נכונה. אמרתי NLP או שהיא נכונה או שלא. אמרתי, ואני אומר ש-NLP היא נכונה, רק יותר. עכשיו בעצם אני רציתי להגיד לך ש-NLP לא מספיק טובה. זה אמרתי לך. ש-NLP היא טובה, התיאוריה של NLP היא נכונה, אבל היא הרבה מעבר לזה. מה בעצם אמרתי לך? שהיא לא טובה. שהיא לא מספיק טובה. נכון. אבל אני ישר עשיתי, כאילו עשיתי לך את זה ככה. כן, כאילו הם לא מבינים את עצמם. לא רציתי לך תראי את זה. זאת אומרת, הם לא מבינים את עצמם. את רואה, עכשיו דרך אגב את זה לומדים, נגיד ב-NLP, אומרים, אל תגיד לו ככה, זה ייצור התנגדות, אז תגיד ככה, ואז יתחבר ככה, ואז יבין ככה, הבנת? אני רציתי להכניס לך עוגן למשהו אחר, אז אמרתי לך זה, ואז קפץ לך לשם. עכשיו תקשיבי, עכשיו, ה-NLP הזה שזאת בעצם תיאוריה, שאמרנו שהיא נכונה, אבל הרבה מעבר לזה, שה-NLP, אם את רוצה לדעת מה יש מעבר לזה, זה כתוב בספר. כן. שם כתוב מה יש במעבר של ה-NLP. עכשיו, התיאוריה הזאת, משתמשים בה. למה משתמשים בה? לכל מיני דברים, לשיווק, לזה, לזה, לזה. אחד מהשימושים של NLP זה איך להשיג מטרות. אוקיי? עכשיו, יש בעולם הרבה דרכים איך להשיג מטרות, באמצעות דמיון מודרך, באמצעות זה, באמצעות זה, באמצעות זה. בסופו של דבר, רוב התיאוריות הן דומות. כי דמיון מודרך זה כמו NLP, ולהאמין בעצמך, בסוף זה אותו דבר. עכשיו, את חווית קונטרסט בין מה שאני מסביר פה, לבין מה שלמדת בקורס NLP. אבל, את לא חווית סתירה, בין התיאוריה של ה-NLP למה שאני מסביר פה. את חווית סתירה בגישה שמשתמשים ב-NLP לבין מה שמסבירים פה. זאת אומרת, אם נגיד באמצעות ה-NLP הם מסבירים לך דברים אחרים אולי,
לא, סבבה, זאת אומרת, מה שההתנגדות, זה לא שב-NLP הביאו תיאוריה מנוגדת למה שאני אומר. זה שב-NLP, כי אני מניח שהלימודים פה עזרו לך הרבה יותר להבין את הלוגיקה של ה-NLP. אבל הקונפליקט שלך היה בדבר אחר, שבעצם ביישום של ה-NLP, זאת אומרת, יש לי הבנה שאומרת שהמוח עובד בצורה מסוימת, ועכשיו אתה אומר, בוא ניקח את ההבנה הזאת ונשתמש בה להשגת מטרות באמצעות שהבנתי איך המוח עובד, ואז מפה קפץ לך התנגדות בשביל מה אני צריכה להתאמץ או משהו כזה, אוקיי? אבל הקונפליקט בכלל לא קשור ל-NLP. יכול להיות שגם אם היית לומדת כל שיטה אחרת, איך להצליח או משהו זה, גם היית אומרת, רגע, בשביל מה להתאמץ. אז את הבנת בכלל שזה לא קשור לסיפור NLP? לא, זה קשור ללימודים הספציפיים שאני לומדת, שבמקרה קוראים להם NLP, אבל זה NLP, קואוצ'ינג ואחרות הדבר. בסדר, זה לקחו קואוצ'ינג, פירושו איך להשיג מטרות, NLP זה תיאוריה, אמרו בוא נחבר אותם וזה. עכשיו, מה אנחנו עושים פה? מהיום הראשון עד היום האחרון, גם מנסים להשיג מטרה. נכון, זה לא שלא מנסים להשיג פה מטרה, מנסים להשיג פה מטרה, אלא מה מטרה אחרת? המטרה היא להיות, המטרה היא שפעם אחת תעמדי מול המציאות ותגידי זה מספיק טוב לי. זה מטרה, תאמיני לי, נכון? כן, זאת מטרה ראויה בעיניי, לא? נכון? אבל אם היא מטרה, אז בעצם... רגע, היא ממש... סותרת עצמה. נכון, נכון, אבל אם זה גם מטרה, זה סותר את זה שאתה לא יודעת מה מטרה. נכון, זה גם שאלה. אבל מה שאני בא להגיד, את יכולה להסתכל על מה שעושים פה. דרך אגב, פה... משתמשים ב-NLP, כי יש לבן אדם מטרה להיות מאושר, ואני מתחיל לעשות לו את הוויזואליזציה, ולדמיין ותסתכל, ותראה פה, ואני נותן לו דוגמה משם ומפה, ותרגיש את זה ככה, ותסתכל על זה מנקודת מבט כזאת וכזאת, למה? כדי להכניס אותו לתוך החוויה של המטרה שהוא יהיה מאושר. זה אותו דבר. זאת אומרת בעצם, שאת חווית קונפליקט מסיפור אחר, זאת אומרת שגם אם היית הולכת ללמוד לימודי ניהול באוניברסיטה, או ללמוד קורס לאיך להיות שפית יותר טובה. גם היית אומרת, אבל בכלל מה זה משנה מה הטעם של האוכל? אז זה בכלל לא קונפליקט בין ה-NLP למה שאני מלמד. זה קונפליקט בין... עכשיו, מה מהות הקונפליקט? שמטרת הקורס שם זה ללמד אותך איך להשיג מטרות יחסיות מתוך מחשבה שאומרת שאם תשיג את המטרה היחסית, תקבל את העושר המוחלט. זאת האמונה שמסתתרת שם. ופה אומרים לך את האמת. מי שרוצה להשיג מטרה יחסית, פה זה הדרך הכי טובה בעולם. כי פה יש את הכי מדויק, בדיוק איכות השערה, מה אתה צריך לעשות כדי להשיג את המטרה היחסית. אלא מה? שפה יש לך עוד פרספקטיבה שאומר לך, תדע לך שיש גם מוחלט, ויש יחסי, והיחסי לא אוהב, והאושר היחסי לא אוהב לך את האושר המוחלט, בשביל להשיג את זה, אתה צריך את זה, להשיג את זה. זאת אומרת, את חובה קונפליקט מסיבה אחרת. אני לא נגד להשיג מטרות יחסיות. בן אדם אומר, אני רוצה להשיג מטרה, רוצה להשיג כסף, רוצה להשיג זה. בוא נסביר לך בדיוק מה צריך לעשות. שאז שזה מסתדר פיקס. ואפילו פה מתרגלים NLP, זה לא רק מלמדים אותך תיאוריות, זה אפילו בזמן אמת, אפילו את לא צריכה את התיאוריה, את רק תקשיב עם המסבירים, את תראי בדיוק איך כאילו את כבר תקלטי את המנגנון. את חווית קונפליקט מסיבה אחרת, כי שמה המסר שמעבירים לך בלי להעביר לך אותו, ושאם אתה תצליח להשיג את הכסף, אז נפטרו בעיותיך. וזה מה שמציק לך. כי פה את כבר, כי את מספיק חכמה להבין שזה לא יפתור לי את הבעיות. וזה הסיפור, זה בכלל לא נגד ה-NLP, וזה לא נגד הדרך להשיג כסף. יכול להיות שמה שאומרים שם איך להשיג כסף, זה נכון. אבל המשמעות הנוספת שנותנים למה יקרה כשתשיג את המטרות, היא זה לא נכונה בסיפור. ועדיין יש סתירה בין שם לפה, זאת אומרת... לא, זה לא קשור בין שם לפה, זה קשור בין כל דבר. גם שאת רואה טלוויזיה פרסומות, גם שאת רואה את התוכנית, נגיד, האח הקטן, לדוגמה, אז אומרים לך שאם תשיג מיליון שקל, אז יהיה לך תורה הכי איזה. זה גם סתירה. את יכולה להגיד, אני לא יכולה יותר ליהנות מהתוכנית. את יכולה להגיד, אני יותר לא נהנית להכין אוכל. את יכולה להגיד, כל דבר אני יותר לא נהנית, כי אני מבינה שזה לא עושה אותי מאושרת באופן מוחלט. זה לא קשור רק לזה, זה כל דבר. אבל כשאתה מבין שהמטרות רגע, את הבנת שזה לא קשור רק לזה, זה קשור לכל כל ישות בעולם שמשקרת אותך ואומרת לך שאם תשיגי מטרה יחסית, זה יעשה אותך מאושרת באופן מוחלט, ואת יודעת שזה לא ככה, אז יש לך קונפליקט.
זה, אבל זה כל דבר, זה מי שלומד פה, זה גם הורס לו הרבה דברים נוספים. אבל אם הוא מבין את הסיפור, זה לא הורס לו כלום. כי זה לא נגד שתשיג מטרות יחסיות. זה נגד זה שתגיד, רק אם אני אשיג את היחסי, אני אקבל את האושר המוחלט, ותמשיך לחכות לאושר המוחלט באמצעות המטרה היחסית. אבל אני מאבד את הרעל. כאילו את האנשים שם ברעל, כאילו... אבל למה? קודם כל, אם יש לך קצת יותר שכל, אז כל פעם שמדברים על איך להשיג... מה? כסף, בעיקר. אז זה לא בסדר, מה אפשר להשיג? כסף. למה צריך להשיג כסף? כי כסף יכול להשיג הרבה דברים אחרים. אם נשיג את הכסף, כבר נשיג את האחרים. בסדר, נכון? חוץ מה? מה? מה כסף לא יכול לקנות לך? אושר. איך ליהנות? בלי כסף. נכון? כי כסף לא יכול לעזור לך להסתדר בלי כסף. ואז אנשים יהיו יותר סוגרים. כסף יכול לעשות לך הכל, חוץ מדבר אחד. הוא לא יכול לפתור אותך מהפחד לאבד אותו. להפך, הוא מעמיד לך. נכון. עוד יותר גרוע. נכון. יש באתר הרצאה שנקראת כסף קונה פחד וחרדה. יש גם בספר. נכון, וואלה, גם בספר אפילו. אוקיי. זה לא זה טוב. תקשיבי, מה שאני בא להגיד, כל פעם שאומרים איך להשיג כסף, במקטין קצת תגדילי ראש, ובמקום להשיג כסף תעשה ממה שאת רוצה פנימה, תלביש, המילה כסף פירושו מה שאתה חושב שיפתוח את הבעיות. במקום כסף תשימי זוגיות, עושר, כבוד, להיות משהו, מה שאת רוצה לשים בפנים. זה כל הסיפור. לא מאמינה למטרות, מצד אחד אני נוהה אחריהן. למה? רגע, קודם כל את הבנת, נגיד שאת רואה תוכנית בטלוויזיה איך להשיג כסף, במקום מילה כסף, שימי מילה אחרת. כל מי שאני לשים זה שקר. לא נכון, זה שקר, זה רק שקר. זה שקר אם את חושבת שזה יביא לך את המוחלט. אז מה זה יביא לי? את היחסים? יביא לך מה? אם את רוצה לאכול, לכי לאכול, לא כי תחי לנצח, כי בא לך לאכול. את אוכלת כדי לא להיות רעבה עכשיו, אבל זה רק יחסי, כי את רעבה אחר כך, ואת תמותי בסוף בכל מקרה. עכשיו, כל מה שמסבירים שם על איך להשיג X, הוא נכון גם לגבי איך להשיג אושר מוחלט, הוא נכון לגבי כל דבר. אלא מה? שאם אתה רוצה להשיג יחסי, אתה צריך להתאמץ באופן יחסי, ואם אתה רוצה להשיג מוחלט, צריך להתאמץ באופן מוחלט. או לא להתאמץ בכלל. מה את מבינה? אני מבינה שאין לי בעיה עם הילדתי. שיש לי בעיה עם המסר שמעבירים לי, שאני מגישה, שאומרת שמקדשת מטרות יחסיות. מטרות שאני מבינה אותן כיחסיות. מעבר למה שהם. זה שזה מקדש זה בסדר, אבל זה הרבה מעבר לפרופורציות. כן. ולהפך, זה מוציא אותם פרופורציות, ואז אני חושבת שהמטרות האלה גם הופכות לחרב פיפיות, וזה גורם לי ממש להירתע מכל התהליך, או לחילופים, להגיד עצמי, אוקיי, בואי תתמסרי לתהליך הזה, ותעזבי את התהליך הזה, כי שניהם ביחד נורא קשה ליישב. אני אומר לך דבר אחר, אבל אם היית מגיעה לפה יותר, אז לא היית צריכה ללמוד NLP בשביל לדעת איך להשיג כסף. כל מה שאני מסביר לך פה על איך להיות אלוהים... זה שאתה לא יודעת את NLP בשביל לדעת את הסיכה, זה השחילו לי, אני לא... לא. כמו שהתכוונתי... את הלך כדי ללמוד איך... כדי ללמוד איך להיות מטפלת, נכון. לדוגמה, יבוא בן אדם ויגיד לך איך אני משיג כסף, מה להגיד לו. אבל אם את תביני מה מסבירים פה, בן אדם אומר מה אני משיג כסף, אוקיי, כל מה שצריך לעשות על איך להשיג כסף, זה לשאול אותו מה האמת. עכשיו, מה זה אומר מה האמת? אם מה האמת אפשר ללכת להרבה כיוונים. מה האמת? האם אתה רוצה את הכסף? זה, הוצאנו אותו החוצה. בסדר? זה ישר, עכשיו, צריך להאמין לו. זאת אומרת, כמו שאני רוצה, אני מאמין לך שאתה רוצה את הכסף. אפילו לא לדבר על זה בכלל. נכון, הכסף זה האלוהים. עכשיו, אנחנו משיגים את הכסף. מה האמת? האם אתה יכול? האם אתה לא יכול? במה אתה יכול? במה אתה לא יכול? האם עשית את המקסימום? האם אתה בטוח שאתה לא יכול? האם אתה בטוח שאתה כן יכול? נתחיל ככה סיסטמטית. מה האמונות שגורמות לך לא להאמין, האם באמת אתה לא רוצה אותו, האם באמת אתה... עכשיו, לא, עכשיו, אם את מספיק חכמה, אז את יודעת איזה שאלות יובילו לאיזה תשובות. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד, הוא אומר, אין לי חשק להתאמץ להרוויח כסף, אני אתן לך דוגמה, שתביני איך עובד המנגנון. נגיד שאומר, אין לי חשק להתאמץ להשיג כסף. עכשיו, איך אנחנו גורמים לבן אדם לרצות יותר להשיג כסף? על ידי שאנחנו שואלים אותו, מה שואלים אותו? למה אתה רוצה להשיג כסף?
כי אז זה, ואז הוא הולך ללמה אני רוצה... אבל אין לו חשק להתאמץ. לא, בן אדם אומר, אני רוצה כסף, אין לי חשק להתאמץ. אז איך אני גורם לכך שיהיה יותר חשק? כשאני אומר לו, מה האמת? למה אתה רוצה את הכסף? אבל לא אומר לו את זה ככה, כי אז אני כאילו מטיל ספק. אני אומר לו, לא. רגע, ולמה אתה רוצה את הכסף? מה היית עושה עם הכסף? לא, ולמה אתה רוצה... בסדר. ולמה אתה רוצה את הכסף? שזה בעצם להגיד לו, מה האמת? מה מסתתר מאחורי הכסף? אז הוא יגיד לך, כן, אני רוצה את זה וזה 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 וזה. ואז מה זה עשה? זה פיתח אצלו מוטיבציה. אבל את צריכה לשים לב, שאם את תשאלי יותר מדי למה אתה רוצה, הוא יגיד לך, וואלה, אני לא רוצה. כן, בסדר, אבל אם את מספיק חכמה, אז את יודעת לשלוט במינון. מה אני רוצה? אני רוצה לגרום לו לא לרצות. אני אשאל אותו הרבה פעמים למה אתה רוצה. אני רוצה לגרום לו לרצות, אני אשאל אותו רק פעמיים. ואז מה מעמיקה את השאלה שלו? זאת אומרת, אם אני לא מעמיקה כלום, את אחראית להביא אותו לכל הדרך? האם זה מה שמביא אושר, והתפקיד שלי זה לגרום... לא, אני אסביר לך משהו. אם הוא לא מבין למה הוא רוצה כסף, איך הוא יבין שהוא לא רוצה כסף? אם הוא לא מצליח להבין למה הוא רוצה כסף, אז איך הוא יבין שבכלל לא אכפת לגרום לזה? בגלל זה הוא לא מצליח להבין למה הוא רוצה כסף. תקשיבי, יש אני רוצה כסף. לפניו יש אני רוצה כבוד. בשביל זה אני רוצה 100 דברים, בשביל למה אני רוצה את הכסף. ולפניהם יש עוד 100, ולפניהם עוד 100, ובסוף יש לא רוצה כלום. עכשיו, אם בן אדם אומרים לו, אין לי חשק להשיג כסף, לדוגמה, אוקיי, ולמה אתה רוצה? וואלה, בכלל אני לא יודע למה אני רוצה כסף. דוגמה, לא במובן של אני לא יודע האם אני רוצה, אני יודע שאני רוצה, אני רק לא יודע למה. אז אם את זה הוא לא מבין, אם הוא אפילו לא מסוגל להסביר למה הוא בכלל הלך לעבוד, אז איך את רוצה שהוא יבין שבכלל הוא לא רצה אותו, ובכלל לא אכפת לו אם יהיה לו כסף או לא? זה כאילו, זה הבנה יותר עמוקה. את בעצם מחברת אותו לפנימי שלו, כשאת אומרת לו למה אתה רוצה, את בעצם עושה לו עוגן, שכל פעם שהוא יגיד אני רוצה כסף, יקפוץ לו אסוציאטיבית, אני רוצה את הדברים החשובים, את התכלית של הכסף. אז התכלית שהיא יותר משמעותית עבורו, את יגרום לו להתאמץ יותר עבור הדבר, עבור הדבר הפנימי. זה מה שעושים בעצם, לוקחים אותך לחצי דרך. בדיוק. נכון. הם מראים לך את המנגנון. אבל אם אנחנו נפעיל את זה עוד 10 פעמים, אנחנו נגיע למה שאני מסביר. לכן אמרתי שה-NLP זה רק חלק. השיטת היישום שם היא חלקית. מה הבנו? מה? לא, לא צריך להסביר את זה. לא, אבל רציתי שתגידי מה הבנו על משהו אחר. אני מסביר לך שאם תביני את מה שמסבירים פה, אז את יכולה להסביר למרצה יותר טוב ממנו מה הוא מסביר. אז אתם לא תקשיב, בוא אני אסביר לך למה זה ככה. ולמה זה ככה? כי התודעה עובדת לפי דרגות, שיש ודאות מוחלטת שאין לו היפוך, יש ודאות שיש לו היפוך, יש דרגות של ביטחון, ויש דבר שנקלט דרך השכל, ויש דבר שהוא הכי גבוה, ויש מתחתיו דרך החושים, ויש מתחתיו דרך ידיעה חיצונית, ויש דרך זיכרון, ויש דרגות, ויש קרוב ורחוק, ויש יש ואין, ויש דבר והיפוכו, ואם זה דבר והיפוכו זה יותר קשה לתפוס, ואם זה לא היפוכו יותר קל לתפוס. ואם זה היפוכו זה יותר קונטרסט. לדוגמה, נגיד שאת רוצה לשכנע מישהו להשיג כסף, נגיד סתם, אתן לך דוגמה, נגיד, את אומרת, דבר והיפוכו אי אפשר לתפוס. לדוגמה, נגיד, דבר והיפוכו אי אפשר לתפוס. אז מה את אומרת? אני אבדוק מה הדבר הכי רע שהוא לא רוצה שיקרה, ואני אעגל לו את זה במחשבה שאומרת שאם הוא ישיג את הכסף זה לא יקרה לו. ואז הוא בגלל שהוא לא יכול לתפוס דבר, כאילו, את יכולה לעשות איזה טריקים שאת רוצה. מה שאת רוצה, את עושה טריקים. את יכולה לה... ואת יכולה לשכנע אותו שכסף זה טוב, ואת יכולה לשכנע אותו שכסף זה רע, ואת יכולה לשכנע אותו שאם... ונגיד הוא אומר לך, אין לי ביטחון, את יכולה להגיד לו, לא, אם יהיה לך כסף, יהיה לך ביטחון, את יכולה לעשות מה שאת רוצה. כי אם את מבינה מה שמסבירים פה, את כל ההיפוכים, ואת יכולה מכל מחשבה לגלל, לכל מחשבה לראות את כל ההיבטים, אז את יכולה לנתב אותו למה שאת רוצה. מה העיקרון המנחה של כל ההיפוכים האלה? שתראית, מה זה עיקרון המנחה? למה זה נגיד, כל מה שאמרת עכשיו זה לא הבנתי מה שאלת. אתה אומר שאם אני נגיד אהיה פה ויבין מספיק וזה, אז אני אוכל להגן לו את כל מה שעשיתי. מה שתרצי, תוכלי לעשות קסמים ונפלאות אם תרצי. אבל למה זה כאילו... איך זה קשור לפה? אני אסביר לך. אז אני אסביר לך. פעם רבי נחמן אמר, מי שיקרא את הספר שלי יהיה לו שכל. בלי קשר לכלום. בלי קשר לזה שהוא גם יהיה מאושר, גם יהיה לו הרבה מאוד שכל. קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו. אם תצליחי פעם אחת לקרוא את הספר להיות אלוהים, אחר כך כל ספר את קוראת, כאילו, כי זה כל כך מורכב הרעיונות. אני לא מצליחה לקרוא... אמרתי לך, לתקוע בן... בסדר, מה שאת צריכה זה להתחיל לקרוא.
לא משנה, זה נושא אחר. אני רוצה להגיד לך משהו. NLP וכל השיטות הרוחניות והמקצועיות והפסיכולוגיות ומה שאת רוצה, הכל זה בונוסים שאת לומדת אותם תוך כדי שאת לומדת את מה שאני מסביר פה. זאת אומרת, אם את מבינה את מה שאני מסביר פה, אז בדרך את בכל מקרה צריכה ללמוד הכל. כאילו, אבל אי אפשר להגיד לך טוב, בוא תתחילי ללמוד. עושים לך מרוכז, ואם את מבינה את זה, כבר הבנת את הכל. עכשיו אני מדבר ברצינות. כי אין שום דבר... אני צריכה להאמין לך. לא? צריכה להאמין לי, בסדר. אני אומר כאן כבר ברעיון, אין שום תיאוריה שכתובה בשום ספר שלא הוזכרה כאן. שום תיאוריה. למה? כי פה זה המקום שמסבירים לך לבדוק את כל האופציות מכל הכיוונים, מכל התיאוריות, מכל ההיבטים, את כל קווי החשיבה. ומפה ומשם ומשם ומפה ומלפני מאחרי הכל. עכשיו, מה בעצם אני מסביר לך פה? להבין את עצמך. שכשאת אומרת, אני רוצה... אני, לדוגמה, בוא נלך על הכסף. קשה לי להרוויח כסף. כשאת אומרת על המשפט הזה, תביני מה עומד מאחוריו. האם זה באמת קשה, האם זה לא קשה, למה אני חושבת שזה קשה. אני חושבת שזה קשה, זה אמונה בגלל ש... ואז מה אם זה קשה? ומי אמר שזה קשה? ומי אמר שזה קשה שזה רע? ומי אמר שזה קשה שזה טוב? וכל הסיפורים. עכשיו, איך באמצעות התבוננות? אולי ככה, אולי הפוך, אולי ככה, אולי הפוך. ובסוף גילינו שהכל אחד, בסדר? עכשיו, כבונוס, מה קיבלת כבונוס? שבדרך למדת עכשיו את כל איך המוח עובד. כאילו, אני בעצם רוצה להביא אותך למצב שכשתגידי יש שולחן, תביני מה קרה במוח לפני שאמרתי יש שולחן. מבינה כאילו באיזה עומק? זה לא מספיק עמוק. אני רוצה שתגיעי למצב שכשאת אומרת אני, שתביני מה קרה בתודעה שלך לפני שאמרת אני. עכשיו, אם את מבינה מה קרה בתודעה לפני שאמרת אני, אז את כבר זה שטויות לגרום לבן אדם ללכת ימין או שמאלה, אם את רוצה. מבינה? כי זה כאילו, כי את יודעת בדיוק איך הוא חושב, את יודעת כאילו מה הוא, את יכולה להסביר לו מה הוא, כאילו, ותמיד יש לך גם שלושה צעדים עליו, כי גם מה שהוא בטוח שהוא מבין, את גם מבינה למה הוא מבין את זה. ואת גם יודעת, את מבינה מה אני מנסה לומר? מה את מבינה? שבדרך הזאת החקירה עצמה שמובילה למסקנה הסופית של הגישה, החקירה עצמה קורמת לי להבין את המבנה של החשיבה ושל כל מבנה הסייקי של האדם, שלי ראשית ואחר כך של האחר, וככה לפתור בעיות יחסיות שתכלס זאת העבודה שלי, נהיה מאוד פשוט. נכון. נגיד עכשיו פה, יש ספר על חרדות. עכשיו יש פה 100 סוגי חרדות. עכשיו, אם הייתי שמה 1,000, הייתי שם לך 1,000 סוגי חרדות פתרונות, זה לא משנה. כי יש סכמה, יש איזה מבנה, איזה רעיון, איזה עירך, איזה סטרקצ'ר, משהו, שלפיו כל המנגנון עובד. יש כאילו איזה מנגנון, איזה משהו, איזה רעיון, איזה קונספט, יתרונות, חסרונות, טוב, רע, יחסים מוחלט, יש כאילו איזה משהו כזה בראש. שלפים הכל עובד. עכשיו רק תחליף את המילים. במקום להגיד כסף, תגידי עושר, תגידי אהבה, תגידי זה, תגידי זה, תגידי זה. כאילו זה רק לרושים. ויש לך רק את היחסיות של היחסי ומוחלט. אתה רוצה את זה במוחלט, אתה רוצה את זה ביחסי, אתה רוצה... זה הסיפור. עכשיו פה את לומדת את המנגנון עצמו. את לומדת איך עובד המנגנון של הבן אדם. מה גורם לו לפחד. לדוגמה, נגיד שאת רוצה לגרום למישהו, אני אתן לך דוגמה. איפה נגיד יפול ה-NLP? נגיד, במישהו שהוא מספיק עקשן, בהיפוך של ה-NLP, זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שמישהו רוצה להרוויח כסף, מה מסבירים לו ב-NLP? נגיד, תני מה למדת. לא התחלתי, אבל... מה הסבירו לך? קודם כל, באמת צריך הוא צריך לדעת... אני עכשיו יעלה את ההתנגדויות. בוא נעשה עכשיו טיפול ה-NLP, ואני כאילו יהיה המטופל. בסדר, את תטפלי ב-NLP. מה את רוצה ש... אני לא ממש יכולה, אבל פחות או יותר מה שאני מבינה זה שקודם כל... תשמח. לא כל כך יכולה לייצג את השיטה עדיין, כי אני רק... למה לא? בשלב של העצמה האישית עכשיו... למה לא? הם לא יודעים. את המקורית של ה-NLP. הם צריכים לצמד לשיטה שלך. את ה-NLP המקורי והם החיקוי. אוקיי, מה הבעיה בזה? מי החליט שחשיים המקורי?
אוקיי, נדומה, מה את חושבת שאומר ה-NLP? אוקיי, מה את חושבת שאומר? נגיד מה... לא, נגיד איזה צורך, נגיד יבוא מטופל ויגיד אני רוצה... הוא רוצה כסף. אני רוצה כסף, תפלי לי באמצעות ה-NLP. קודם כל, בוא תדמיין איך זה ייראה שיהיה לך כסף. איך זה יראה עם דמיין, אוקיי. איזה ויזואליזציה, אחרי זה תוך כמה זמן אתה רוצה לעשות את הכסף. לא יודע, אין לי מושג. מה עושים? אחרי זה, מה... לא, ואם אני לא מצליח, ואם אני לא מצליח לדמיין, לא מצליח לדמיין. לא יודע, אף פעם לא אני לא מצליח לדמיין, מה עושים? אם לא היית באמת מצליח לדמיין, אז לא... לא יודע איך לדמיין, מה לעשות? עכשיו, אבל הוא מספיק חכם, קודם כל לדעת שאת לא נסחפת אחרי בן אדם, כי אין דבר כזה, כי אם הוא לא היה יכול לדמיין, הוא לא היה רוצה. דוגמה, עכשיו, את זה לא מסביר לי בחוג ה-NLP, נגיד, זה מי שפה יודע. שזה מוחלט. אם לא יכולת לדמיין, לא היית יכול לרצות. ואתה לא יכול לרצות מעבר למה שאתה יכול לדמיין, ואם אתה ממש רוצה, זה אומר שאתה ממש מדמיין. ואתה רק צריך להוציא את זה ממנו. אוקיי, ואת גם יודעת גם מה גורם לו לדמיין. מה לדוגמה? אמונות. מה לדוגמה? לראות מקרים אחרים, לדוגמה. אוקיי, אבל בוא נניח שהוא אומר לך... אבל המטרה היא לא לגרום לו להאמין שהוא לא באמת רוצה. לא, מי אמר לגרום לו? לא, אני לא אמרתי, אמרתי נגיד שהוא אומר, קשה לי לדמיין, מה עושים? תקשיבי, תביא לי פה פעם הבאה את החוברת. זה סגול, זה מכחול, יש שם כל מיני שיטות כאלה. אז תסבירי לנו, מה השאלה את אומרת? זה עצמה אישית, אז... אז בואי נדבר על העצמה אישית. אוקיי, אז בואי ניקח את זה לגבי העצמה אישית. בואי נייצג רצון של העצמה אישית. בן אדם אומר, אני רוצה יותר ביטחון עצמי, נכון? כן, ביטחון עצמי מול מי, לא, ביטחון עצמי לרעיון עבודה. מתי? ברעיון עבודה? כן, יפה. מה עושים? בן אדם אומר, אין לי ביטחון לעבור רעיון עבודה, מה עושים? מה אין לפי מציע לו, לפי מה שאת יודעת? יש לי זה כמה עכשיו. אוקיי, איך היית עכשיו, נגיד, מה היית עושה עם... איזה הלך רוח אתה רוצה להביא לרעיון? איזה מה? איזה הלך רוח אתה רוצה להביא לרעיון? הלך רוח שעכשיו הוא שאני הכי טוב שיקבלו אותי. ותאמיני לי, לא צריך לשאול. איך היית יושב אם היית... אין לי מושג. אז איך הייתי יושב? לא יודע איך הייתי יושב, בשביל זה באתי לשאול אותך מה לעשות. אבל המפגש שלך... כמו שתגידי לי, ומה אתה חושב שאתה צריך לעשות? אני לא יודע, בשביל זה אני בא לשאול. מה זה, מה זה... לא נכון, אבל אנשים יודעים. נגיד, אנשים אומרים אבל דברים שהם יודעים. נגיד, אני אומר, הייתי רוצה להביא, להיות רגוע, לא להיות בחרדה ברעיון עבודה. לא, אני רוצה שיקבלו אותי, אל תספחי לי סיפורים. אני רוצה שתגרמי לי שיקבלו אותי לשם. שהם יחשבו שאני מספיק טוב כדי שיקבלו אותי. זה כל מה שצריך לקרות. ומה מונע ממך? מה מונע ממך? אולי אני לא מספיק טוב, אני לא יודע, אני שואל אותך, מה מונע ממני? לא יודע, הפחד שלי מלהיכשל. הפחד שלך להיכשל? כן, פחד להיכשל. אז מה היית רוצה במקום לפחד? לא לפחד. ואיך זה היה, איך היית נראה אם היית מפחד? איך היית יושב? הייתי יושב בצורה זקופה נגיד. נגיד, דוגמה. סבבה. אבל אני לא מצליח לשבת בצורה זקופה כי אני מפחד. אני אבל לא מצליח לשבת בשורה זקופה, כי אני מפחד. אז בכל זאת תשבת. אני אבל לא מצליח. אתה יכול לשבת בשורה זקופה. אני לא יכול, לא יכול. אני אינסטינקטיבית, אני רועד. לא יכול, לא מסוגל, מה לעשות? כמו שהוא אמר מקודם, אי אפשר. אי אפשר, לא יכול, לא יכול, לא יכול. אני ישר מדמיין בראש שלי את הפחדים, אני ישר אינסטינקטיבית, יש לי טראומה מהעבר. למה אתה פחד? מה הדבר הכי טוב? שהם לא יקבלו אותי לעבודה. ואז? וזה, אני ארגיש מושפל, שאני לא שווה, שאני ארך עצמי. האם בהכרח זה שהם לא מקבלים אותך לעבודה, זה אומר שאתה מושפל, ולא שאתה יודעת שאני ארך עצמי? כן, כן. מה זאת אומרת? בטוח, מוחלט? סגור. אבל זה לא מסבירים בין אלפי. זה לא מסבירים בין אלפי. נכון, אין לפי מי זה נגמר, ואין לפי מי זה נגמר. טוב, תשב זקוף. ורואים כאילו כרגע, בשלב שאני... אבל הוא אומר לך, אני לא מסוגל לשבת זקוף, אני רועד, אני מגמגם. רגע, אוקיי, אוקיי, תקשיבי, התקדמנו, אני יושב זקוף, בסדר, אוקיי. שמה מונע ממני שאני מגמגם. אוקיי, איך, אל תגמגם, אני מגמגם. מה לעשות? אוקיי, זקוף הבנתי, אין בעיה, טוב, אני יושב זקוף, אני אקשור את הידיים. צריך לבדוק את האמונה שלו, למה אני חושב שזה שאתה מגמגם גורם לא רוצות לקחת אותך לעבודה? מי רוצה בן אדם מגמגם? למה? משה מגמגם. כי זה שאני מגמגם. כי זה שאני מגמגם. הבן אדם אומר לך, כי זה שהוא מגמגם, זה משדר שהוא לא שהוא משקר, שהוא לא מספיק מקצועי, שהוא לא בטוח בעצמו. אני לא יודע מה לעשות, מהפחד אני מתחיל לגמגם, ומתחיל להתבלבל, ואני לא יודע מה לעשות עם זה. מה אפשר להציע? אני חושבת
לא בדיוק מה NLP מציע עכשיו. אז מה שאנחנו עושים, זה פשוט... יש לי המון רעיונות, כאילו, שאתה תדע. לא, אנחנו שואלים מה NLP מציע. מה שה-NLP, החיסרון של ה-NLP, זה שהוא לא יודע מה לעשות כשהאמונה לא עובדת. זה ספר, בשביל יש לך ספר שמסביר מה לעשות. מה זאת אומרת שהאמונה לא עובדת? אומר לך, טוב, תנסה לשקר את עצמך, תנסה לגרום לעצמך לחשוב שיש לך ביטחון. תעשה פעולות שאסוציאטיבית יחזקו אצלך את המחשבה שיש לך ביטחון. זה בעצם מה שהם אומרים, תכלס. וזה לא עובד אם יש לך מספיק חוסר ביטחון. כן, זה לא מספיק חזק. כי אם יש לך חוסר ביטחון, ואם נכשלת 100 פעם, מה? אני גם חושבת שזה לא כך יעיד, כאילו, במקום שאני נגיד עובדת איתם. זאת אומרת שאני בכלל חושבת שזה לא יעיד, זה לא קשור אליי. אני לא יודע, אני לא יודעת את זה, את הספק עדיין, אתה יודע. זה נראה לי מאוד חלוש. 8? 18. 8. ואחר כך אין לך כסף לשלם על הספר. עכשיו בוא נתקדם. לא משנה, עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו אני מסביר לך משהו אחר. אם היית יושבת פה בצורה רצינית, אז היה לך גם את הפתרון הזה, כי אתה אומר לא תקשיב, מה הפחד הכי גדול שלך? ש-X? אוקיי, בוא נעשה אסטרטגיה אחרת. תנסי לגרום לו לא לפחד מאותו דבר, לא על ידי שהוא יאמין שהוא יצליח, על ידי שהוא לא יפחד להיכשל, כי הוא לא יפחד שיפטרו אותו, והוא לא יפחד זה וזה וזה וזה. איך על ידי שהוא ילך לשיגעון, לכלום, לא יודע בכלל למה אני חי, זה לא משנה אם אני מת וכו' וכו'. ואז הוא יהיה יותר רגוע כשהוא יהיה ברמה היחסית, להתמודד באופן יחסי עם הרעיון. אם לא יהיה לו את הקו החשיבה שאומר, זה לא משנה אם אני אצליח או ייקשל, אז הוא יותר יפחד ממה אצליח או ייקשל. ואת זה לא מלמדים ב-NLP. ב-NLP מלמדים אותך הכל, מה לעשות כדי להצליח. אבל הדבר הראשון שאתה צריך לעשות כדי להצליח, מה? לדעתי זה הרבה יותר כאילו מפחיד, הרבה יותר גורם לשיתוקים, שאתה כל כך רוצה להצליח. ולכן, אתה כל כך רוצה להיות מאושר, שתומלל. כן. שם אין את הפרספקטיבה של האחד. יש לך את מלא פרספקטיבות חוץ מהפרספקטיבה הכי משמעותית. זה פרספקטיבה שאומרת, תקשיב, אתה במשחק, תירגע. מה את אומרת? לא, אבל ניסיונך על העניינים שלך, על השיטות טיפול שאת מכירה. לא, אסטרולוגיה, משהו. כי בהתחלה את הזדהית איתה קצת, לא? כן, זאת אומרת שדיברנו על זה. כן, כאילו, אני מבינה מאוד את הדיסוננס הזה שנוצר לה פתאום, כי פתאום זה איזשהו מערך אמונה שאומר לך, כן, הצלחה, ואתה צריך לחתור אליה. וכשפה אנחנו בעצם לומדים שאנחנו לא אמורים, זאת אומרת, להצלחה, אז מי אמר שצריך להצליח או בכלל? אז זהו, זה עשה לי. זה לא נכון. אז אני כאילו, פה דווקא זה היה לי מאוד טבעי לשמוע את זה, כי קיבלתי מחדד הרבה רוח. אתם קצת חרשים, אני לא אמרתי מי אמר שזה חשוב להצליח. לא. אמרתי שלהצליח, אני חושב שזה מאוד חשוב להצליח, רק שמבחינתי הצלחה זה הרבה מעבר למה שאת קוראת הצלחה. אני אומר להצליח זה הדבר הכי חשוב בעולם, ותתאבד בשביל להצליח, ותמסור את כל מה שיש לך בשביל להצליח. אבל להצליח, פסגת ההצלחה זה שפעם אחת תהיה מרוצה במציאות. אני לא נגיד להצליח, אני לא תומך שלהצליח במשהו אחר. סוג של השלמה, גם עם משהו שהוא לא... זאת אומרת, כל פעם שנותנים את הקף לאיזשהו... צורה מוגדרת. צורה מוגדרת, זה תמיד אתה בחרדה, שאתה לא... בחרדה מהצד השני, אז זה בעצם דווקא מגביר את הפחד ולא... ולא מוריד את הפחד, כשאתה בהשתוות מול ה... שזה לא בהכרח רע, כי כדי לנוע בעולם אתה צריך שיהיה לך פחד. בסדר. ואם קשה לך, לדוגמה, להניע את עצמך לאיזה מטרה, פשוט תתחילי להפחיד את עצמך. כן, זה שיטה טובה, תתחיל להפחיד את עצמך, תתחיל לעשות אוו... ואם זה ממש להפחיד את עצמך, אז תעשי אוו לפחד, תגידי לא מפחד את עצמך. טוב, הבנו את הסיפור. שאלות על הנושא. יש לך שאלות על הנושא? יפה. יש לך שאלות על הנושא? לא על זה? אחרי.